בהתהלכי בתל אביב, בין סמטאות ורחובות, פתאום אתה עומד מול יצירות מופלאות ונפלאות. ונראה הדבר שאנחנו במקום שיהיו מחוץ לתחום או מעבר לשכונה הסבירה והנורמלית. אתה רואה סוג של ארמון. פשוט וואו. הייתה קוסמטיקה קלה, לא הכי כבדה, ותראה איזה יופי של מבנה. כל זה רחוב הארי 30 עד הרב קוק פה יותר למטה, שיש פה שפע של ארכיטקטורה יפה ומיוחדת. ולשעת שלום זה ככה היה בטעות. ביי ביי. ורחוב הארי 11 היה פה סגנון של קולנוע ישן עתיק, ובנו לידו, לצידו, והשאירו בינתיים את המבנה הישן. פשוט יופי של בנייה. אז בשולי קרם התימנים, לקראת אלנבי, איפה נחמיאס?